אנחנו מדברים עם דוקטור עופר ישראלי, המכון למדיניות ואסטרטגיה הבינתחומית בהרצליה. המרכז הבינתחומי בהרצליה, כן. מרכז הבינתחומי. צהריים טובים. לכם. שלום לכם. 1949. לפני 68 שנים. באמת? כן. אז מה החליטו אז על הכנסת שהיא תהיה בירושלים ולא בתל אביב? כי? כי נראה לי המקום זמני, לא? כי לדעתי בן גוריון הבין שבדרכו, הייתי אומר, הציונית, הראייה הציונית שלו תמיד חיברה את הציונות למקורות היהודיים. הוא ראה בירושלים בתור איזשהו עוגן שיאפשר חיבור, הייתי אומר, של המוני ישראל. ואני חושב שזו הייתה אמירה מבחינתו על הקשר של ישראל, של מדינת ישראל, לעבר ההיסטורי שלה, כמו שהוא עשה בהרבה הרבה נושאים אחרים, גם הקשר שלו לתנך וגם נושאים אחרים. איך 49, איך ירושלים נראתה? ירושלים, מבחינת מה? אתה מדבר מבחינה בינלאומית? לא, מה שטחה, מה גודלה שם היה את העיר המזרחית, העיר ה... העיר המערבית באותה תקופה, זה לא בדיוק התחום שלי, אבל אנחנו יודעים שהעיר המערבית באותה תקופה לא הייתה כזו גדולה, אבל אני יותר מדבר על סימבוליק, על סימבוליק. זאת אומרת, בעיניים שלו, החיבור או החזרה של הקמה של מדינת ישראל, הייתי אומר, בדפוס המודרני שלה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, היא הייתה למעשה בעיניו חיבור ישיר לעבר ההיסטורי המאוד מאוד ארוך שלנו. אז איך למרות רצונו ולמרות שאיפותיו, ולמרות שבעיות טכניות, אגב, את יודעת, לא היה פיזית מקום לכנסת בירושלים. כן. לא מצאו לזכור את הדירת חדר הזאת. זה היה 120 חברי כנסת? כמה היה אז? כן, כן. הכנסת, למיטב הבנתי, כן, הייתה באותו דגם. אז מדינות העולם לא עשו את זה. אתמול גואטמלה פתאום אמרה שהיא מוכנה. כן, אז בעצם אנחנו, אני מבין, אנחנו עושים בעצם את החיבור של 49 להיום. אז אנחנו רואים שהיה פה איזשהו, הייתי קורא לזה מפץ מסוים. שפה, דרך אגב, בסופו של דבר להתגלגל או להתפוצץ לכל כיוון. זאת אומרת, הצהרה הזאת של טראמפ בהכרה של ארצות הברית בירושלים כבירת ישראל הניע פה כמה תהליכים. אז מחד אנחנו ראינו את הרוב של מדינות העולם שמתנגדות לזה, ואפשר לפרט או לתת פה כמה הסברים מדוע. אבל מצד שני אנחנו רואים באיזשהו מהלך אולי איתי, שאני לפחות בעיניים שלי מקווה שהוא יתגבר, של מדינות שהצטרפו לעגלה. זה מונח כזה שאנחנו משתמשים בו ביחסים הבינלאומיים. זאת אומרת, העגלה היום של טראמפ היא ריקה, ואנחנו רואים שיש פה מספר מדינות שככה מאוד נכונות. אבל באופן מוזר זה הצליח לו, חלק מזה. כן, כן. זאת אומרת, התפיסה שלו היא קצת יותר מורכבת, כי בעצם הוא רצה אחד, כמובן, לעשות את המהלך הזה, אבל מצד שני הוא גם ניצל את הסיטואציה, הייתי אומר, כדי להקות באום. זאת אומרת, הוא השתמש בישראל, זה שיחק לאינטרס של ישראל, לפחות בעיניים של הממשלה הישראלית. זאת אומרת, הממשלה הישראלית כמובן שהייתה, ממשלת ישראל כמובן שהיא בעד המהלך הזה. אבל צריך להבין שהמהלך הזה של טראמפ הוא הרבה יותר רחב, הוא יותר מתוחכם. זאת אומרת, הוא השתמש בישראל כדי להעביר מסר לאום, שהאום לא נמצא, הייתי אומר, בידיו, מצד אחד, אבל מצד שני, אנחנו כבר רואים את ההשלכות של זה. אנחנו רואים שהאמריקאים כבר חתכו חלק מהסיוע שהם מעבירים לאום. אז זהו, קודם כל, הדבר הזה, הפעות הזה, המשפט הזה, אוקיי, אני מזהה, אני מעביר את השגרירות האמריקאית לירושלים, והיא בירת ישראל, וזה הזמן שידעו את זה, נהיה פתאום פצצה קטנה ברמה של אום, אמנם זה לא ישירות ממש על חיינו, אבל ככה שהוא מאיים על מדינות, שיש הצבעה, שאנחנו עושים את אונסקו, שים של דברים מהדבר הפעות הזה שיצא, לא יצא, אני לא יודע, אבל כאחד שבמכון למדיניות ואסטרטגיה, מה אנחנו רוצים, לאן אנחנו רוצים להגיע?
להתפתח. כמו שאמרתי, זה יכול להתפתח לכמה כיוונים, או לשני כיוונים עיקריים, כמו שאתה הצגת, ומצד שני, כמו שאמרתי, שיש מדינות שמצטרפות להגלה הזאת. אנחנו צריכים להפריד פה, זאת אומרת, האירוע הזה כבר הוא מאחרינו, ההחלטה התקבלה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להזיז את הגלגל אחור מצד אחד. מצד שני, אנחנו צריכים לשאול, או לא מצד שני, בהמשך לזה, אנחנו צריכים לשאול איך אנחנו יכולים כרגע, אחרי שהסיטואציה היא כבר נתונה, כן. אם אנחנו בעד או נגד, זה כבר לא כל כך משנה, איך אנחנו יכולים להשתמש באירוע הזה כדי באמת לחזק את ביטחונה של ישראל. וזו את ביטחונה של ישראל באופן אמיתי. כלומר, את ביטחונה... זו שאלה בעצם, זו בעצם השאלה המהותית. השאלה המהותית. בעד, נגד, כמו שאמרתי, זה כבר מאחורינו. כן. עכשיו, להבנתי כרגע, מה שמדינת ישראל צריכה לעשות, ואני שם את זה על השולחן, זאת אומרת, אני בעד המהלך. אבל אחרי שכבר המהלך הזה נעשה, אני חושב שהאינטרס הגדול של מדינת ישראל הוא להשתיק כמה שיותר את האירוע הזה. זאת אומרת, שיהיו לו כמה שפחות אירועים ממשיכים. כדי שאנחנו נוכל קודם כל לייצב את המצב ולמנוע מצב של אחד אירועים נגיד בשטחים הגובלים אלינו ביהודה ושומרון ועזה או חלילה אפילו בירדן שיובילו לאיזה שהם מאומות כאלה ואחרות שבהם אנחנו מצד אחד נוכל או נצטרך להתעמת עם מפגינים או מצד שני האירועים האלה יובילו לערעור של משטרים כאלה ואחרים ואני לא רוצה לנקוב בשביל. כלומר אתה אומר קודם כל בואו נעשה את זה ובואו לא נקשקש על זה יותר מדי מצד שני אני שואל זה תמיד טוב, ביחסים הבינלאומיים זה תמיד טוב לעשות יותר ולדבר פחות זה כמעט טוב בכל דבר, דבר שקיים. כן, אני יכול להעיד על התחום שאני מתמחה בו, אבל כן, אני מסכים איתך. כאדם פרטי אני מסכים איתך. נשארה הבעיה, אולי הגדולה של ההגדרה הזאת, שאתה אומר, זה בריאת ישראל, זה לנו כאזרחי. כמי שנולד במדינה הזאת, בטח, מה בירת ברור. ישראל? ירושלים. ברור. אבל חצי ממנה היא ערבית. כן, אז לגבי איך יפתרו את הסוגיה הזאת, אני חושב שגם בדברים של הנשיא, למעשה לא הייתה שם איזושהי אמירה כוללת לגבי ירושלים רבתי, כוללת את השכונות הערביות והנספחים לירושלים. זו כבר שאלה שהיא עוד, היא קצת מעבר אולי זה השאלה. כן, היא שאלה נפרדת אבל. זאת אומרת, האם כשאנחנו מדברים על ירושלים כבירת ישראל, על איזה חלק בירושלים אנחנו מדברים, או על ירושלים כולה, או ירושלים שכוללת גם את מעלה אדומים וגוש עציון. יש גם כאלה שמדברים על ירושלים בהיקף כזה. אז זו שאלה שעומדת בפני עצמה. כרגע אני חושב שהאמירה הזאת וההתנהלות של ארצות הברית היא גם אמירה סמלית, שגם גם לסמלים יש משמעות, ולכן אנחנו צריכים, כמו שאמרתי, לראות איך אנחנו משתמשים באירוע הזה, או איך אנחנו בעצם כפולו-אפ לאירוע הזה. אנחנו אחד לא מאפשרים לאירוע להתפרץ לכיוונים שאנחנו לא רוצים שהם יתפרצו, ונתנו דוגמאות, ומצד שני, באמת מחזקים את הקשר של מדינות רבות ומשמעותיות יותר, נוספות בעולם, למחויבות הזאת שירושלים היא באמת מדינת ישראל, כמו שאמרתם. חייב לציין שעד עכשיו זה עבר יחסית. בסדר. כן. כן. עבר בשקט מסוים, אני לא יודע כמה מדינות חוץ מגואטמלה, נדמה לי עוד 3. אולי עכשיו יהיה בלגן, אחרי שגואטמלה תעביר את השגרירות שלה. כן, אני דווקא מצפה שיצטרפו אליה, כן, דיברנו כבר, היו מדינות כמו צ'כיה ומדינות אחרות, זאת אומרת, מדינה אירופאית אולי לא חשובה. אבל אנחנו מחכים לצרפת, אנגליה, ארצות הברית, אלה, גרמניה. נמשיך לקבל כל מיני גואטמלות. כן. שהיא אגב מדינה, 14 מיליון איש, חביבים ביותר. גואטמלה. כן. כן. מאוד תומכת ישראל. לדעתי הייתה המדינה השנייה שהכירה במדינת ישראל בהצבעה באומים. זהו, גם אז. זה ארצות הברית. אז ועד היום. ואני חושב שתמיד היה לנו יחסי מסחר כאלה ואחרים, גם של נשק, אבל גם של טפטפות, נדמה לי, עם אפריקה ועם כל מיני לימודי חקלאות ולימודי... צבא גם היו על זה בעצם גורדי שכל מיני הצגות כאלה של נכון, הקשרים, אבל אני לא יודע אם גואטמלה בכל מקרה זה נחמד נראה מה יהיה עם זה אנחנו נורא מסובכים יקירי, לא? במובן הזה ש
יש לנו עיר, אז היא חצי שלנו, זה, בחיפה זה פטור, בירושלים זה פחות פטור. אני לא בטוח שבסמטאות החומוס של העיר המזרחית יגידו, וואו, אנחנו היום בירת ישראל, וואו, מה אתם אומרים, חבר'ה? לא יודע איך נסתדר עם זה. מה שכן, אתה אמרת מסובך, אני יכול להגיד לך שאחד, ישראל מראה לאורך שנותיה יכולת, הייתי אומר, מאוד מרשימה, להתמודד עם תסבוכת אזורית לא קלה, עם שכנים, הייתי אומר, מעניינים ומאתגרים. נכון. כדי שלא חלילה נפגע באף אחד. אהבתי את ההגדרה של כמה מלחמות היו פה. כן, היו פה מאתגרים. לא מאתגרים. מאתגרים ומעניינים. יפה. אבל מצד שני, אני חושב שאנחנו הגענו לאיזושהי בשלות מסוימת. מדינת ישראל, אני חושב שכבר צריכה להסתכל קצת קדימה, ולא לפעול כל הזמן בגישה או באסטרטגיה של כיבוי שריפות, אלא יותר באמת לבנות אסטרטגיות ומדיניות ארוכת טווח, גם אם היא לפעמים נראית אולי קצת עם מטרות נשגבות וגדולות מדי, אבל עדיין מטרות ארוכות טווח שלהבנתי ניתן להשיג אותם. לבנות אסטרטגיה זה קל כשיש לך גבולות לבית שלך. זה חלק אולי מהאתגרים שמדינת ישראל צריכה לפתור אותם. אני לא חושב שאליו דווקא בפתרונות שמוצאים, אני מדבר דווקא על פתרונות אחרים, חזון אולי קצת אחר ממה שנשמע, אבל זו שיחה שהיא עומדת בפני עצמה לדעתי. אז אנחנו נעשה את החזון הזה בשמחה, אבל בינתיים זו תופעה נחמדה ונחמד ששתיים, שלוש, ארבע מדינות, נראה קודם כל שיהיה את הדבר הזה, שאומרים, כן, זה בירת, מה בירת ישראל? ירושלים, נכון. כן, כירושלמי ותיק, אני יכול להגיד לך שהייתי שמח שרדיו תל אביב היה משדר מירושלים, אבל זה כבר מעבר. אבל אנחנו רדיו תל אביב, דרלינג. אתה יודע, נדמה לי שלא קולטים את זה בירושלים. לא, קודם כל יש היום אינטרנט ואפליקציה, ואפשר לשמוע אותנו גם. רדיו תל אביב, בירושלים, ובחיפה. יש לנו מאזינים בירושלים, אגב, דע לך. אבל אתה בכלל בהרצליה. בסדר, דוקטור עופר ישראלי, המכון למדיניות ואסטרטגיה, המרכז הבין תחום הרצליה. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה. תודה לכם, תודה לכם.